האורח הבא שלנו הוא עיתונאי ומבקר ספרות. מבקר ספרות שהתפרסם באח הגדול VIP. מה? אני כמובן מדבר... מנחם! מה קרה? מה כהנא? מה קרה? אני פשוט, סליחה שאני ככה. אני לא אוהב לראות תוכניות טלוויזיה שנותנות במה לאנשים דעות קיצוניות בשביל להרוויח בידור זול. כן, כהנא צדק. תגידו שלום למנחם בן. שם. ראית? אתה ראית? קצת לחסוך את הבשר. לא, השאלה היא מה יותר סקסי. אני חושב שמשהו... אתה צריך קרע כאן. אני או סנדי? לא, רגע, למה אתה רומז? די, בסדר, הבנו את כל זה. בבקשה, תשב מנחם. תגיד שלום. אוקיי. כן, סנדי. סנדי, אתה נשוי. אתה נשוי באושר. לא חשבתי שעד כדי ככה, החיתובים שלך. בסדר. שלום, מר בן. שלום, שלום. את שמה לב לקרע הזה? שמתי לב, מתעלמת. אוקיי. מנחם, מה שלומך? טוב מאוד, אני רואה אותך ואני מלא התלהטות. תודה רבה, כיף שבאת. אוקיי. אני, מנחם, אתה יודע שאני חזיתי את המדינה, אני דמיינתי מקום הרבה יותר סבלני. למה אתה חושב שיש אצלנו כל כך הרבה אנשים קיצוניים? אני בכלל חושב שיש משמיצים את הישראלים. מה זאת אומרת? משמיצים, אתה גם משמיץ, זאת אומרת, כל הדיבור לא, הזה... לא, כי אני באתי מאירופה. באת מאירופה, ואתה לא רואה את, פשוט את היופי הגדול במציאות הישראלית. אז תכיר לי אותו. הנה, בוא אני למשל אצטט לך, אתה רוצה לשמוע קצת שירים פורנוגרפיים למשל? בשמחה. נשמח, בטח. נשמח בהחלט. למשל, שיר של אבידן על מישהי שמוצצת לו בפולקסווגן. כן. וזה מתחיל בשורות הנפלאות, למצוץ עבר יהודי, זה מצץ קצץ. אתה יכול להבין את זה? ככה זה מתחיל. למה זה מצץ קצץ? תנסה למצוץ. כי קצצו בברית המילה. למצוץ עבר יהודי זה מצץ קצץ, ועכשיו בפולקסווגן זה מצץ פצץ. לא משנה, סיפור שלם. עזוב. עבר יהודי, תנסה למצוץ עבר שלא יהודי. לא, זה לא צריך. לא, הרצל לא עושה דברים כאלה. הרצל לא עושה דברים כאלה. די ללכלך. אוקיי, מנחם, בימים אלה אתה משתתף בתוכנית דיבור ישיר. נכון. כחבר בפאנל לצד רן שריג, אלירן שדה, גואל פינדו. נכון. פינטו, שהוא הומוסקסואל. כן. ידוע. כך שהשאלה שלי, איך באמת אתה מסוגל לשבת סביב אותו שולחן עם רן שריג? מה הבעיה עם רן שריג, או מה הבעיה עם גואל פינטו? צריך להכיר אותם ולשמוע אותם ולראות אותם. אוקיי. הם בהחלט אנשים מבריקים. אגב, הבחורה הזאת שאני לא מכיר אותה, היא מוצאת חן בעיניי. ברטה כרמון. כן. היא מוצאת חן בעיניי. מה זאת אומרת? כי היא פשוט, תראה, יש לי פשוט טעם, טעם נרחב. ואני רואה פשוט, קודם כל, יש לה מין שפתי תות שדה כאלה. זה נכון. ואני פשוט, אני מרגיש איזה... איזה צוחה. מנחם, אני לא יודע אם אתה שם לב, אבל אתה פתאום, לפחות פה, נהיה סוג של... חיה מינית. חיה מינית. אני נמשך, סליחה. תגיד לי את זה, מנחם! די, שנייה, שנייה. סליחה, סנדי, מה איתי? רגע, חבר'ה, אני רוצה לעשות קצת סדר. אני יודע שאתה מבין דבר אחד או שניים על החיים האלה. אני חזיתי את המדינה הזאת, והיא יצאה... טוב, הדעות חלוקות, לא ניכנס לזה עכשיו. בכל מקרה, אני מנסה לתקן קצת עכשיו בפינה שאנחנו קוראים לה הטוב, הרע והקאמבק. אוקיי. אוקיי? שים לב. יופי. אוקיי, מנחם, מה טוב פה בעיניך? הדבר הכי נפלא כאן, שזאת ארץ הקודש. אלוהים כאן, אתה יודע, כתוב בתנ"ך, ארץ אשר עיני אלוהיך בה תמיד. משהו כזה. הבנתי. כאן העברית, כאן התנ"ך, ואנחנו אפילו התוכנית הזאת נקראת, אתה לא יכול לקרוא לה נגיד צחוקים, כי אף אחד לא ישים עליך. נכון. אז אתה ישר קורא לה קומדי, זאת אומרת, הכל באנגלית. נכון. כל המילים שהן לא עברית, כן. הן באות
פשוט לטמטם אותנו. אוקיי. לכן אנחנו באיזו מין רמה מסוימת של טמטום. אוקיי, אבל אתה אוהב פה עדיין את המדינה ואת האלוהות שבה ואת הקדושה. הנה, אתה רואה, עכשיו ברחו מאיתנו כל הצופים. חס וחלילה. רגע של רצינות. לא, אתה לא יודע מה זה עריכה בחייך. אוקיי, יפה. אוקיי, מנחם, מה רע פה בעיניך? הרבנות, הרבנות בהחלט גוף מתואב לחלוטין. כן. זה פשוט גזענים, חשוכים, תפלים. מסכים? אתה יודע, מהרב עובדיה יוסף ועד למי עוד שמה, הרב כהנה. הרב כהנה. שזה נורא. מה הרב כהנה? זה מזעזע. מה אתה אומר? מה דעתך על זה? תדע לך, שגם אנחנו הרבנים לא מטורפים על מבקרי ספרות. אוקיי. ולי אישית יש קצת כעס מהעבר על מנחם עצמו. על מנחם עצמו, על מה? שהוא קטל את ספר הביקורים שלי, כהנה צדק ומסדר, אוף החול. שעם הקווידד שמה, ולא משנה מה שהיה היה, אבל בסדר. שאלה אחרונה, מנחם, למה היית עושה פה קאמבק? הייתי עושה קאמבק לנביאים. מנחם, עם כל הכבוד, היה לנו תענוג לשמוע את מה שאמרת. תודה רבה.